במכללת תל חי נערך היום כנס המנהיגות לזכרו של רב סרן איתן בלחסן, מפקד סיירת הצנחנים שנפל בלבנון לפני כ-13 שנים. את אירועי כנס המנהיגות פתחו בטקס אזכרה באנדרטה שבמושב רמות נפתלי, המושב בו גדל. רן בר מעוז כתבנו ליווה את אירועי הכנס. אל תיתנו לשתיל הקטן הזה להטעות אתכם, כאילו מדובר בעוד סתם צמח. מדובר באיחור של עץ סבע שנים ורב משמעות. חלק מעץ ההרמונים שהיה בביתה של אנה פרנק. איחור העץ נשתל היום בבוקר על ידי ראש ועדת חוץ וביטחון, חבר הכנסת שאול מופז. זאת במסגרת יום הזיכרון לנפילתו של רב סרן איתן בלחסן, שעמד בראש סיירת צנחנים ונהרג בגבול לבנון בשנת 1999. איתן השאיר לנו ממש גאווה ממש גדולה מאוד. אנחנו רואים כאן שהוא לא נשכח, לא נשכח, וכבוד לנו גדול. שהביאו פה את העץ של אנה פרנק. היה בו משהו מאוד כובש, זאת אומרת, הוא כבש מהחבר'ה החיילים הצעירים עד למפקדים הבכירים שהיום אנחנו רואים אותם, הם כבר שרים וכאלה. רבים מאלו שהכירו את רב סרן איתן בלחסן זיכרונו לברכה, לא יכלו שלא להשוות אותו לאנה פרנק ואת הקשר הסמלי שיש בין השניים על ידי נטיעתו של העץ במתחם המצבה. שניהם יחד למעשה מסמלים את המחנה המשותף, שכולנו נמצאים כאן בשבילו, את היהדות ואת הציונות. מלבד סגירת המעגל ובתוך חדש של העץ, נערך היום גם כנס מנהיגות מיוחד לזכרו של בלחסן. מי שעומד בראש הכנס הזה הוא תת אלוף במילואים גל הירש, שפועל בשנים האחרונות כדי ללמד את הצעירים מה אפשר לקחת מזכרו של איתן זכרו לברכה לחייהם שלהם. זה מסר חשוב מאוד לכולנו, שעם ישראל חי ויש מדינה ליהודים, ויש לנו עבודה קשה מאוד לשמור עליה ולטפח אותה ולבנות אותה, כי מדינת ישראל היא תמיד מדינה בהקמה. אמש התקבלה החלטה אמיצה מאוד. וכמה סמלי שטקס ההזכרה לאחד החיילים הנועזים ביותר שהיו בצה"ל מתקיים יום אחרי שבג"ץ החליט לבטל את חוק טל. גם חבר הכנסת שאול מופז לא יכול היה שלא להתייחס לקשר שבין שני האירועים. הזדמנות היסטורית לתיקון חברתי במדינת ישראל. בג"ץ מאלץ את הפוליטיקאים לקבל החלטה לטובת החוסן הלאומי והחברתי, ולא בהכרח לשלמות הקואליציה. כל מי שחי בארץ הזאת יחיה על פי חוק אחד. ועד שהעץ יתאקלם בשטח הגליל ייקח כנראה עוד זמן, אבל בשורה אחת כן יצאה מהיום הזה. רב סרן איתן בלחסן שנפל למען המולדת הוא סימן למנהיגות, אמונה וציונות, ואת זה הצעירים צריכים לקחת איתם. בסך הכל היה קצין צעיר, בן 30, מפקד סיירת צנחנים, אבל החלל שלו השאיר משהו ששובל כזה של חיות ושל חיים, ממש ככה.